זה דפים לשיר של מחר בערב, מי, שם שינוי לצלם, מי אחראי על זה? זה שלושה דפים. טוב, יש לנו אורח חשוב, איפה אורח החשוב יושב? הנה פה, מארגון דור ישרים, כלומר בדיקות גנטיות לפני הנישואין, האם זה חובה? תשובה, בוודאי. אחרת, עלול להיוולד ילד, בעל מומים, חמורים. לא מדבר ילד שצריך משקפיים. שני שליש מהאנשים הולכים עם משקפיים. אחת, שתיים, שלוש. ויש כאלה שמרמים, יש להם חדשות מגע. שלוש, פה יש יותר, כי זה אינטלקטואלי. טוב, בקיצור, אבל אם זה מום חמור, אז אתה מרגיע כלפיו. אל תטרילו פלפולים. טוב לו שלא נברא, טוב שלא נברא. האם יותר טוב שיהיה נברא עם מומים, או שלא יהיה נברא בכלל? זה לא החשבונות שלנו. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא ישלח. לא, פה לא מדובר אפילו בהפסקת הריון, אלא, לא תתחתן עם הבחורה הזאת, תתחתן עם בחורה אחרת. לכן, כדי למנוע צער ועוגמת נפש לילדים, חסד. אומנם זה לא חסד ישיר שאני נותן למישהו כסף, אבל זה חסד. לא לעשות דבר כזה. ובעבר היית הולך לבית חולים, למשהו, מחלקת יולדות, רואה כל כך הרבה תינוקות עם מומים, היית מתעלף ונקרע. עכשיו תלכו למחלקת יולדות, איפה שיש חרדים, זה נדיר נדיר למצוא תינוק כזה. אשרינו. לכן מצווה לעשות את הבדיקות האלה. אמנם, בארגון דור ישרים לא אומרים לך מה התוצאות, כי זה מביך, מצער, אלא זה שמור, אתה פוגש בחורה, מוסר את השמות, הם אומרים לך, כן, לא. אם אתה רוצה לדעת איזה בעיה יש לך, אז צריך לעשות את הבדיקות האלה בבתי חולים, ואתה מודיע לבית חולים, אני רוצה בדיקה זו, לא, זאת כן, ספרדי, אשכנזי, זה אתה צריך להתייעץ עם אחות גנטית, על פי המוצא שלך, ועל פי הסיפור המשפחתי שלך, אז היא מייעצת לך אילו בדיקות לעשות, אילו לא לעשות, וכמובן, זה עולה הרבה כסף. אם כי זה משתנה מבית חולים לבית חולים, אז צריך לעשות שיעורי בית ולשאול כל בית חולים כמה זה עולה. אבל לא ישרי, זה עולה גרושים. לא עושים אמנם כל הבדיקות שבעולם, זה בלתי אפשרי, אבל היותר שגרתיות ונצרכות. אמנם יש פה שאלה הלכתית כוללת, האם אדם חייב לחקור? הרי סך הכל, אם כי הלב נקרע כשיש, זה נדיר. גם מפיקוח נפש. האם חייבים לחשוש מדבר נדיר? לא. אחרת, אין הדבר הזה סוף. ונשמרתם לנפשותיכם,
אסור לבן אדם להסתכן, אם יש 100% שהוא ימות. איסור דורי. אם זה 90%, איסור דורי אתה הולכים אחרי הרוב. אם זה 50%, איסור דורי אתה ספק דורי אתה לפי. אם זה 49%, מן התורה אתה לא חייב. מדרבנן אתה חייב. חרמים יחמירו. אבל עד כמה? 10%? 1%? מיעוט המצוי, נגיד, מושג הלכתי מאוכפל. גם לא להסתכל. אלא אם כן, זה בשביל עבודה או בשביל מצווה. למה זה עלה בכבש? למה זה טיפס באילן? את נפשו הוא נושא. מותר סיכון קטן בשביל פרנסה. אנחנו חייב להתפרנס. למה מותר סיכון קטן בשביל מצווה? למה אתה הולך לבית הכנסת? אולי בדרך תידרס. סיכון נפסי. אבל זה יכול לקרוא. יכול לקרוא, אבל עזוב. למה תקרא בית הכנסת? אבל אם זה לא פרנסה או מצווה, גם מצווה זה פרנסה ופרנסה זה מצווה, לא לוקחים אפילו סיכון קטן. כגון טיול בני עקיבא. כל שנה תקלות, וגם עזרא ואריאל, כל שנה תקלות, כל שנה בעיות, בשביל מה? לספורט אתגרי, או חולות. לא צריך. גם סיכון זה. עכשיו פה, זה לא סכנה, זה פשוט. זה חסד גדול לילד, שלא יסבול כל החיים. ולפעמים, זה אומנם לא פרנסה, אבל להתחתן זה פרנסה. זה בניין העולם הרוחני של האדם. אני רוצה להתחתן בבחורה הזאת. אפשר לחשוב שמחכות לי בתור 2,000 בחורות? לא, עד שאני מוצא אחת, יוצאת לי הנשמה. זה לא ככה הולך. ועד שאני מוצא אחת, היא לא מוצאת אותי. צריך ששניהם ימצאו את שניהם. אז זה נדחה על ידי זה. שאלה טובה. תפילת ישרים סוף פרק ט. יש מידת הזריזות, אבל מסוכן. בכל זאת יהיה זריז. תתעלו אם שכיחה איזקה או לא שכיחה איזקה. גמרא, צריכים, דווחת. לא שריחה איזה כאין בעיה, אחרת נשב כל היום בבית ונרעד. לא שריחה איזה. המסילת ישרים אומר, מביא את הפסוק, ערום רעה, רעה ונסתר. אדם חכם, הוא רואה רעה, תופס מחנה, נחסה. אבל הוא אומר, זה נאמר ברעה שהוא רואה, ולא ממה שהוא חושב שיכול להיות שיהיה. איזה נוסח כזה. אז היא יכולה פה. להתרתן עם מי שאוהבים, זה חשוב. וזה סיכון זהיר. הרי אמר מזיע זה שם. ערום רעה, רעה. אם אני רואה שלי ולבחורה, יש אותו מום. אז אני רואה. רק אני לא רואה, זה בגנים. אומר הרב פיינשטיין, אל תתחכם. אם בדיקה שעולה לך חצי גרוש והיא לוקחת חצי דקה, זה נקרא שאתה מתעוור. אתה סותם את העיניים בכוונה. מה, אני לא רואה, סגרתי עיניים. יש אריה, אני לא רואה. אתה לא קשה לפתוח עיניים? אז אחרי, אתה חייב.
זה לא נקרא שאני לא רואה. אבל מה פירוש מום? אין לי מום. הנה, אני בריא. יש לך כרומוזום אחד בריא, אחד לא בריא. עכשיו, אתה מתחתן עם בחורה, עם אותו כרומוזום בריא לא בריא. אם יש לה שני כרומוזומים לא בריאים, רואים עליה. אחד בריא, אחד לא בריא. על פי ההתפלגות של חוקי מנדל הידועים, נולד לך תוך 4 ילדים, אחד עם שני כרומוזומים תקינים, אחד עם שני כרומוזומים לא תקינים, שתיים, אחד, כלומר, הוא נשא. לכן, אם אתה נשא והבחורה נשאית, סיכון 1/4. זה הרבה 1/4. אגב, גם התחתנת כבר. וברוך השם יש לי המון ילדים בריאים. זה לא בטוח. אבל אמרת, התפלגות 3/4 ולי יש 5. זה לא אומר כלום. זה סטטיסטיקה. יכול להיות 5 ילדים בריאים ושישי. כלומר, מי שכבר התחתן, הוא גם יכול לעשות בדיקה. לא יודע אם הם עושים ושם ולא ישרים. זה בדיקה. איפה שהוא רוצה, על כל צרה שלו. לכן, זה מצווה גדולה. לעשות את הבדיקות האלה, יש אומרים, צריך ביטחון בשם. טעות ידועה. למה אתה אוכל? צריך ביטחון בשם. שבלי לאכול, יספר. אתה כופר בזה. למה אתה הולך לעבוד? צריך ביטחון בשם, שכסף ייפול מן השם. זה קורה. אומר רבי אברהם בן הרמב״ם, בשאר הביטחון בספר המספיק לעובדי השם, ביטחון בשם, זה אם השם יבטיח לך משהו, אתה בוטח בשם. אבל אם השם לא יבטיח, מה זה קשור אתה בוטח? אתה בוטח במה שלא יבטיח? זה לא ביטחון בשם, אומר רבי אברהם, זה חוצפה. חבר אמר לי, אתן לך 100 שקל, אני בוטח בו. חבר לא אמר לי, אתן לך 100 שקל, קניתי 100 שקל לחולצה, תביא 100 שקל. למה? אני בוטח לך. אני בוטח, אני לא בוטח לך, אני אומר, מה זה? אז זה לא קשור לביטחון בשם. ביטחון בשם זה מה שהשם הבטיח. השם לא הבטיח לאף אחד שלא יהיו ילדים בעלי מומים. אם נביא מבטיח לך, אין מה לחקור. כן? מה אתה אומר? כן? השאל אם יתגרש. הוא לא יתגרש, אבל יעשה בדיקות טרום לידה. כלומר, עושים בדיקות בעובר, ואם זה מום חמור, נגיד לא מבין את התוספות, עושים הפסקת הריון. יש עוד אפשרות. לעשות, שכחתי איך זה נקרא, סינון זרע. מה? ברירת עוברי. לא, לא, ברירת כרומוזום. כן. לוקחים כרומוזום של האבא, תא זרע של האבא, תא זרע של האמא. אם הם תקינים, מחזירים לאמא. אם הם לא תקינים, זורקים לפח. אז זה יותר טוב מהפלה. נכון. אבל זה לא נעים. זה לא נעים הדבר הזה. אבל אפשר. לכן גם אם יש בחורה שהבטחת לה להתחתן איתה, כי חברה שלך מהסניף מגיל 12. ועכשיו אתה כבר בן 24. ומה, מה? נו, באמת, נו, מה? אז אפשר לעשות הזרעה, זה לא נעים, או הפלה.
הפלה זה הרגשה יותר טובה, אבל ודאי עדיף לעשות את הסינמה, או PDG. לא, לפני שמצאים לך בחורה שקוראים לה סליסטינה ברגרוביץ', בסדר, אז יש לה מספר בתור יתרים, וגם לך יש מספר, שולחים, עונים לך, כן או לא. אם אתה כבר מכיר אותך, אתה מאוהב, אתה נכנס לדילמה, קורנליאני, מעלה, לא ישן, ימים ולילות. ומרוב עוגמת נפש מקבל מומים. פוסט לידה. טוב, אין יותר שאלות. כשיש לו שאלות, ישאל אותו, הוא מומחה. למה הרכיבה על אופניים לא אסורה? למה הרכיבה על אופנוע זה לא אסור? כי לנסוע על אופנוע זה לא מסוכן. בתנאי שאתה לא עושה עקיפות מסוכנות, בתנאי שאתה לא מרוויח אדום, בתנאי שאתה לא מזנק כשזה מתחלף מאדום לירוק. כי יש רכב שמנסה להרוויח, הוא חוטא, אבל אתה מזנק, נתקל בו. לכן, מן הדין מותר, אבל צריך לזהר. אבל אופניים חשמליות, זה באמת בסוף. מלא תאונות בלי סוף. אבל איך זה יכול להיות? הרי אופנוע זה... יכול להיות שמי שנוסע על אופנוע, יותר נראה. יש לו גם קסדה וזה וזה, הוא רגיל שזה וזה. טוב, אז זה לא הנושא שלנו. לא, זה הנושא שלנו. אתה רוצה לקנות אופנוע, כמה. אמרתי, אם היא חברה שלך מהסניף בגיל 12, ועכשיו אתה בן 24, וחיכתה לך 12 שנה, נו באמת, אז אפשר עדיין להתחתן, אז יש פתרונות, פתרונות, אמרנו, או בדיקות טרום לידה, או לפני המון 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 שנים. אמרה לי רופאה בכלל, נשים מבוגרות מעל גיל 40 מפחדות להיכנס להריון, שמא יהיה תינוק בהריון. אתה מוכן לכתוב שמותר להיכנס להריון, לעשות בדיקות טרום לידה, ואם זה מסוכן לעשות הפלה. אמרתי, אני כתבתי מאמר קצר, הדביקו את זה בבתי חולים בחדרי אולטרסאונד, וכתוב למטה, על דעת הכותב לא מחייב בית החולים. אז למה אתם מדביקים? אמר לי מישהו, תדבר, נולדו מזה הרבה ילדים, וקראו להם ילדי אביב. כמובן, לא שינו לי כלום, נולדו הרבה ילדים. פעם מתאפנת אישה, תראה, יש לי תינוק, אני יש לי הריון, תינוק וזה, שאלתי, אני נכנסתי להריון בגלל שאתה אמרת את זה. אבל יש הרבה פוסקים שלא מתירים לעשות. זה בעיה, אבל זה לא הנושא. תלוי אם זה חמור, כבר עשית. הרב אשר וייס, הוא מתיר. במקרים חמורים. באים אליו מכל ירושלים. אתה לא ראית את זה, אתה לא יכול לשאול מישהו אחר? בא ביתו של דיין, שליט אבא שלה. הוא עושה. לא יודע מה לעשות. אמר לו הרב שנור, הוא תלמיד שלו.
תשלח אליי. תשלח לציוני, זה לא יעבור. אבל אם זה מום חמור, אפשר לעשות. בלי להיכנס לפרטים, אז זה חמור. אבל יותר טוב לעשות סימן זרע. טוב, מספיק דיברתי. כבר... ארבע שעות, לא חייב. בבקשה.